שלום צביה. צביה כבר איתנו 5 שנים, ומביאה בכל שנה קבוצה כזאת או אחרת, והשיא היה לפני שנה, זאת הייתה קבוצה מעולה, שסיימנו את השנה בהרגשה שהחניכים עברו תהליך. צביה, את כל הזמן מחזיקה בידיים החזקות שלך את הפרויקט. ספרי לנו איך את מרגישה איתו ואחרי 5 שנים. אני חושבת שלתרום לקהילה, לתרום לקהילה, החניכים שלנו מרגישים שיש להם כוח לתת למישהו אחר. לא תמיד הם רק מקבלים, אלא זה שהם הולכים ומשחקים עם האנשים המבוגרים והניצולים בשוהם או בבתים. יש לנו כבר ניצולים שהם כמו סבתא, הם מחכים לילדים, והילדים מנשקים אותם והזמינו אותם לא פעם ולא פעמיים לבר מצווה שלהם, והזמנו אותם פה לנווה מיכאל, והילדים כבר שאלו אותי מתי מתחיל החוג, מתי מתחיל הפרויקט, והם כבר מחכים בשער. איזה יופי, אנחנו מאוד שמחים. ואיך את מרגישה? אני מרגישה כמו שאני מרגישה פה בנווה מיכאל, זה המון לתת, ושיש מקום לכולם, וזה שאנחנו מגיעים ושמחים איתם, והם מאוד, וזוכרים אותנו, עם כל השכחה שלהם, הם תמיד זוכרים, אז זה מאוד מאוד משמח. מה את מאחלת לנו לשנה כזו? שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של התגשמות החלומות, ושנמשיך. שהפרויקט יהיה טוב לכולנו וגם לתלמידים וגם לנו כעמותת לחיים ולכם בנווה מיכאל. איזה יופי. תודה רבה ושנה טובה.